שהוא? שהוא פסנתרן. סימן שהוא פסנתרן. כל ילד יהודי חייב לנגן או בפסנתר או בכינור, אבל למעשה ילד יהודי לפני 200 שנה, רוב הסיכויים שהוא לא היה מנגן פסנתר. למה? לא ניגנו פעם לכיף. כן? ניגנו בשביל להתפרנס, ניגנו בשביל מקצוע, בשביל להיות קלייזמר. לא כל אחד יכל להיות קלייזמר, רק אם אבא שלך היה קלייזמר, היית יכול להיות קלייזמר. אז יהודים ניגנו בכלים שאפשר ללכת איתם בקלות ממקום למקום. לטלטל אותם. מהעיירה שלך לעיירה אחרת, מהעיירה הזאת לעיירה הזאת. פסנתר כנף אי אפשר לנייד, לכן בעצם ניגנו בכלים ניידים. אז כל הכלים שלנו הם כלים ניידים. אין לנו נבל, אין לנו פסנתר, יש פה פסנתר, אנחנו קצת ניגע בו גם, אבל בעיקרון לא. אין לנו פה עוגב, כן, אורגן, אנחנו מנגנים על הכלים האלה, ונתחיל מהכלי הראשון שקוראים לו, אתם יודעים איך קוראים לכלי הזה? טרומבון. זה כלי מאוד נפוץ בלהקות קלייזמר במזרח אירופה. אז קודם כל אולי נשמע כמה צלילים של טרומבון, ולפני זה, אולי נעשה את המסאז' טרומבון. מסאז' טרומבון, לא, זה, אבל מגיע להם, חודש טוב, ככה, אתם יודעים, כל כלי יהודי יש לו איזשהו משהו של רפואה, שהוא מרפא ונותן אנרגיות טובות. וטרומבון הוא מתמחה בזה שהוא מחזק מאוד את המערכת החיסונית, כן? לפעמים יהודים במזרח אירופה, היו הולכים אל הקלזמר, והקלזמר היה עושה להם טיפול בטרומבון. הוא בעצם היה נושף עליהם עם הטרומבון, והם נושמים ככה את הצלילים שלו, והיו מתחזקים. אני אראה לכם, נגיד, דוד, תעשה עליי רגע טיפול טרומבון. דוד יעשה עליכם את טיפול הטרומבון, תנסו לנשום את המוזיקה, את הצלילים, אתם תרגישו כמו חדש, כמו טיפול 10,000. אם אפשר לכבות שם את הטלפונים, בסדר, זה מאוד מפריע לנו.